הנה חיה, שלום חיה. רגע, זה לא מעטי. אל תסתכל. רגע, חיה שנייה. בואו נראה לצופים שהמשקל כאן. הספרה 0. עכשיו חיה, אתה לי על המשקל. ואנחנו רואים את המשקל. אוקיי, מה כתוב פה? 77.5. זה המשקל שאיתו אנחנו מתחילים. אוקיי, אנחנו עושים מדידה, אנחנו ב-27 בנובמבר. אנחנו מודדים, רוצה למדוד בעצמך. מדידה אחת זה במקום בפופיק. 99. מדידה השנייה זה המקום הכי רחב בישבן. עכשיו, 105. 105, בואי נתפוס את זה פה. זה שלא ירד כאן. כאן צריך לעלות. מה זאת אומרת שלא ירד? לא, זה אני רוצה לחזק את השרירים. 105? אוקיי. של מחסם כזה, האז'ון. אז בדרך כלל נשרף יותר שומן או שהשריר נוסף. אוקיי? אז הכל הולך להיות יותר צר, ושהשומן התת-עורי הולך ונעלם, אז בסוף יוצא הגוף החטוב הרזה שמתחת. ואז את מקבלת את הישבה הממוצע ואת המותן הצרה ואת מה שאת... אוקיי. מה שהייתי היום רוצה, שנגדיר לנו ככה לאן אנחנו הולכים. אני באמת מרגישה שאני באופן קבוע צוברת וצוברת ככה. כאילו כל שנה, ב-20 שנה האחרונות, וזה מטריד אותי, באמת מטריד אותי. גם בגלל התחושה או הידיעה ממה שאני יודעת זה שככל שמתבגרים יותר קשה לרזות. אני כן רוצה כבר, יש שם איזשהו, את הגבול הזה של ה-70, שכל פעם אני אומרת, אני רק רוצה לרדת מתחת לזה ואני אהיה שקטה, וכל פעם אני צוברת עוד ועוד. זה הולך ומתרחק. התהליך שאת מתארת אותו, הצבירה והחילוף חומרים שעובד עם השנים, אנחנו מכירים את זה, זה משהו טבעי שהרבה מאוד אנשים חווים את זה. לאורך השנים, הרבה פעמים, כאילו רזיתי קצת, והחזרתי, והחזרתי. האקורדיון הזה כל הזמן. אפשר להיכנס איתך למקומות האלה של הרזיתי, מה היו התהליכים שהצליחו, שבהם רזית? בעיקר החודש ניקיון שאני עושה בשנה, אני עושה את זה משנת 2007. עשיתי קורס מורים ליוגה, וזה היה חלק מהתרגול, חלק מהקורס, להתחייב ל-40 יום של דיאטה מסוג מסוים. וכיוון שאני באופן רגיל צמחונית, אז מה שאני התחייבתי אליו זה היה דיאטה ירוקה, זה נקרא. שבאמת התפקיד שלה לנקות את הגוף, לנקות את הכבד, אוכלים ברק ירוק, וזה היה לי מאוד מאוד נעים. עשה לי ממש טוב. אימצתי את זה מאז, כל שנה אחרי פסח אני עושה חודש. אוכלת רק ירוק. שכבר זיהיתי שבשנה האחרונה כבר גם שם התחלתי לזייף. את מזייפת בתוצאות? אני מזייפת. אוקיי. ובחודש הזה יורדים במשקל? כן, בהחלט. אוקיי. כמה? 5 קילו בערך. מה את אומרת? וואו, זה המון. כן. שזה ברור שזה לא משהו שנשאר אחר כך, כאילו אין לי בעיה עם זה שזה קצת חוזר, אבל הייתי רוצה כן שלא הכל יחזור, בטח שלא אוסיף מעל לזה. אוקיי, וכשאת חוזרת אחרי החודש לאכול רגיל, אז המשקל חוזר? לא מיד, לאט לאט. חוזר. הבעיה שאני לא מצליחה, אם יש לי את המסגרת הקבועה, וזה משהו שאני יודעת על עצמי, שאם יש לי מסגרת קבועה, אז אני, כאילו הרבה יותר קל לי להסתדר בתוך המסגרת. וכשאני צריכה להיות אחראית על המשמעת, אז אני מחפפת. מסגרת קבועה זה כמו שהיית כמו בקורס, כמו שאני קובעת לעצמי חודש. כן. זה לא מעכשיו ולתמיד אני אוכלת רק ירוק וזהו. לא, באמת יש לי חודש, אז קל לי בחודש הזה לשמור על זה. ואני יודעת שאחרי זה אני אוכל עוד פעם לאכול דברים אחרים, כולל עוגות, לחם, פסטה. והרבה יותר קשה לי לאמץ הגבלה כלשהי, שאני יודעת שעם זה אני הולכת לתמיד. למרות
התזונה שלי היא צמחונית. אני כן מגבילה את עצמי, אני לא אוכלת בשר, אבל זה ממקום שהוא מאוד נכון לי, ואני לא אוהבת לאכול בשר. מאז ומתמיד לא אהבתי לאכול בשר, זה אין לי בעיה עם זה. עוגות לעומת זאת, אני מאוד אוהבת לאכול, וכן יש לי קושי להוריד אותה מהתפריט. ודבר נוסף, אם אני שומע נכון, זה שאת אומרת זה לא רק המסגרת, זה גם ההגבלה. בעצם אחר כך שאת on your own, כאילו שאת כבר אין מסגרת, אז קשה לך להתמיד במשהו שהוא נתפס בעינייך כהגבלה. כהגבלה, נכון. יותר קל לך לאמץ משהו שנתפס לך כנכון, זה מה שאת אומרת? או... שהוא קל לי ונעים לי. קל לי ונעים לי? אז כן, אז אני הולכת איתו. זה ביטויים מעניינים, קל לי ונעים לי. זה הולך לכל מיני כיוונים, העניין הזה, כאילו, קל לי ונעים לי גם לפרוץ את המסגרת ולאכול עוגות וגלידה. זה גם קל לי ונעים לי. אוקיי. באותו רגע. כן. אחר כך זה כבד לי ואיסורי אשמה. אוקיי. אז בוא נגדיר את הקל לי ונעים לי הזה יותר. יהיה נכון להפריד בין הרגעי לבין הטווח הארוך? לא, אני חושבת שלהפך, שהיינו רוצים להשיג שם הרמוניה. איזשהו, כאילו שזה יהיה מאוזן. היית רוצה שזה יהיה גם זה נעים לי עכשיו ונעים לי אחר כך, כן. אוקיי. כן, בהחלט. אבל את עומדת מול העוגה והיא כן מדברת אלייך. כן, מאוד. אז יש כאן אנחנו כאן באיזושהי מכשול מסוים, אוקיי? יש לנו אתגר, אוקיי? אנחנו עומדים את זה, וקל לי ונעים לי עכשיו לכל העוגה. אז איך אנחנו יכולים לגשר? על קל ונעים לי עכשיו, וקל לי... בשביל זה אתה פה, יקירי. אני פה בשביל לשאול שאלות. עוד אין לי את הפתרון, כאילו אם היה פתרון, אז לא הייתי... אז בוא נדייק את השאלה. אוקיי. כי ברור שאני כן רוצה שיש שם תואם, גם במה אני מכניסה לגוף וגם במה אני מרגישה אחרי זה. כמה כיף היה אם היינו יכולים לאכול גם את העוגה, וגם שיהיה לנו קל ונעים מזה שזה יהיה אחלה עם השאיפות הארוכות הטווח שלנו. אחת התשובות שלי קשורה באיזון, או בעצם לשאול למה דווקא את צריכה את זה עכשיו, וכמה בדיוק את צריכה. זאת אומרת, יכול להיות שזה שאני צריכה את זה עכשיו, קשור לדברים אחרים, נפשיים, כמו שאמרנו. ואולי זה בסדר שאני צריכה את זה בגלל שאני צריכה עכשיו מתוק לניחומים, אולי זה ממש בסדר, אבל אז השאלה היא גם כמה. אז אולי לקחת פחות. או לבחור קרקר מתוק ולא עוגת קצפת. אוקיי, בוא נשאר רגע עם עוגת קצפת. עוגת שוקולד. עוגת שוקולד. קצפת פחות עושה לי את זה. אוקיי, נכון. את אומרת, אולי אני יכולה גם לאכול את העוגה, וגם אולי באיזושהי צורה להגביל את הכמות, או את הבחירות, את אומרת של... שמה שאני שואלת את עצמי על זה אם זה לא בריחה. כי בעצם יש לי מודעות לעניין הזה. כן. ואני כבר לא אוכלת באמת עוגות קצפת, ואם אני מכינה עוגה, אני משתדלת שזה תהיה עוגת תפוחים בחושה, כאילו באמת הולכת יותר לכיוון הבריא יותר, בכיוון הזה. וכמו שכתבתי לך, הגוף לא קונה את התשובות האלה. תכלס זה לא עובד, אז אני חושבת... אני ממשיכה להשמין. אוקיי. אני ממשיכה להשמין. הבנתי. כאילו, אני אוכלת עוגת תפוחים ולא עוגת שוקולד ולא עוגת קצפת, ועדיין אני ממשיכה להשמין. אז תמיד יש לי שם את השאלה אם אני לא בורחת פה, בזה שאני אומרת אפשר פחות, או לבדוק, או כאלה. ואני שואלת את עצמי, בוא נחדד את זה, סליחה, בוא נחדד את זה שנייה. אני שואלת אם אני לא בורחת, בואי תמקדי את זה יותר. אם אני לא בורחת מהתשובה לא יודעת מה אמיתית,
אם אני לא בורחת מההכרה בזה שצריך להוציא את זה לגמרי מהתפריט. את אומרת, אני במקום להכין עוגת קצפת, אני מכינה עוגת תפוחים. נכון. אבל אני לא יורדת במשקל, אני עדיין ממשיכה להשמין, ואני שואלת האם אני לא בורחת. בורחת ממה? זאת אומרת, אני אומרת, התשובה שאני נתתי לעצמי... את אומרת שבמקום, את בורחת מהתשובה להפסיק לאכול עוגות בכלל? כן. ואת מחליפה בין העוגות וזה לא עובד לך? כן, משהו כזה. אני נותנת את זה כמשל, כן? יש שם מן הסתם עוד דברים שאני מכניסה לגוף שהם לא מדויקים. אוקיי. זה לא שאני מחסלת עוגת תפוחים כל יום. בוא נגיד שעוגת תפוחים ועוגת שוקולד יש ביניהם הבדלים. אוקיי, אבל מבחינת קלוריות, לצורך העניין, זה עוגה. אוקיי. אז אולי השאלה היא לא אם את מחליפה בין העוגות, אוקיי? אולי השאלה היא, את אמרת קודם שאפשרות אחת זה לבחור בחירות יותר בריאות, שזה מה שפנסה לעשות בהחלפת העוגה. אבל אמרת גם אפשרות נוספת. שאולי... לא לבחור בעוגה, אלא במשהו אחר לגמרי. שזאת אפשרות שלישית, אבל אמרת עוד אפשרות. הכמות. כן. נכון. אמרת, אולי אני לא צריכה את כל אולי יספיק לי, אוקיי? אמרת את זה? אמרתי את זה כאן, זה התכוונתי. בוא נלך בכיוון הזה. זה שוב נוגע בסוגיית הגבולות. לגמרי. כי אני מכונה עם תפוחים מאוד טעימה. אז כל פעם שאני לוקחת קפה, אני מיישרת. ואז בעצם, שוב, זה מגיע למקומות שלא התכוונתי מהם. זה לא היה ללכת לשבת בבית קפה, להזמין פרוסה עוגה, אלא העוגה נגישה. אז זה שם, זה כיף, זה טעים, זה טעים, זה טוב. אנחנו יכולים לקחת את העניין הזה של הכמות, לא מהמקום של הגבלה, אלא מהמקום של מה שבזמנו הספיק לי, אוקיי? היום כמו שמתרגלים לדברים. סתם, אולי לא קשור לגמרי, אבל מפחיתים כמות של מלח. אז בהתחלה זה נראה נורא תפל, אבל אחרי שבועיים זה נראה לך, זה אותו מלח. הורדת חצי, אבל זה מרגיש לך אותו טעם מלח. כשתחזרי למה שאכלת לפני שבועיים, זה פתאום מרגיש לך נורא מלוח, ותשאלי איך אכלתי. אז אולי אנחנו יכולים לקחת את זה גם לכאן, את אותו מנגנון. יכול להיות. שווה בדיקה. את חושבת שזה אפשרי? אני הלכתי יותר לכיוון של להפסיק לכן עוגות. שבאמת עשיתי את זה, כאילו בחודשיים האחרונים. ירדת במשקל? סליחה על השאלה? לא. לא. אז איך זה כן עובד בשבילה? אבל זה לא רק שם, זה לא רק על העוגות. שוב, זה היה בתור משל או בתור משהו שאפשר להדגים מבחינתו. את אומרת שהדרך שלך זה הכל או לא כלום? וזה נראה לך יותר קל להפסיק לאכול עוגות בכלל, מה שלאכול פחות? בהקשר הזה של העוגות, כן, בינתיים זה היה יותר קל. את רוצה לוותר על עוגות לגמרי? השאלה מה זה לגמרי? לגמרי זה חודש, חודשיים, 3 או לגמרי לכל החיים? לכל החיים לא. אני יודע. לא, את יודעת, השאלה הבאה היא מה אנחנו עושים אחרי שנגמר התוכנית ליווי. את ירדת איקס קילוגרם. בדיוק. ואת עכשיו הולכת לדרכך, אוקיי? בדיוק. אני שם בשבילך, את יודעת, אבל בכל מקרה, האם נמאסתי את הרגלים האלה, זה שלי, כמו שאת לוקחת להחלטה להיות צמחונית, אם זה שלך, for good. אז השאלה, אנחנו תמיד מסתכלים באמת האם זה משהו שאת יכולה לקחת אותו, אנחנו לא עושים עכשיו איזה סוג של... אז התשובה היא לא. בגב וברח. אז התשובה היא לא. אוקיי, אז מה כן יכול להיות בשבילך תשובה? את הורדת פעם כמות של משהו, את מכירה את הדוגמה הזאת שנתתי על מלח, את מכירה את זה מאיפשהו מהחיים שלך? כן, ממלח. ממלח? את יכולה להתחבר למקום הזה רגע? כן, מאוד. אוקיי, איך את לוקחת את זה ומחברת את זה עכשיו? סתם אנחנו נטפלנו לעוגות, אני מניח או לטפל למשהו אחר, אבל כמשל, איך את לוקחת את זה? סביר להניח שהתשובה היא שם, יש... איך עשית את זה עם המלח? הרי אנחנו רגילים למלח, אנחנו שמים אותו, זה לא טעים לי המרק בלי המלח, אני רוצה את המלח, אז איך עשית את זה שם? שאלה מצוינת. אני חושבת שמה שהיה שם זה משהו שכבר של הרבה שנים. הגיע מתוך הבנה של מה שעומד מאחורי זה, באמת הקטע הבריאותי, שזה מאוד לא בריא לאכול כמויות של מלח.
ולאט לאט זה פשוט קרה. אני ממש לא יודעת להגיד, פשוט קרה. זה התחיל עם הורים שלי שהפסיקו מלח, כי הם היו עם לחץ דם גבוה. זה המשיך עם החיבור שלי באמת לתזונה בריאה יותר. אני יכולה לחשוב על עכשיו, למשל, בתקופה האחרונה, הפסקתי לגמרי להשתמש באבקות מרק. אז זה התחיל מזה שמצאתי תבלין למרק, באיזה חנות תבלינים. היה לי מאוד טעים, אמרתי, יאללה, לא צריך יותר. עכשיו את תיארת שני מנגנונים של איך אנחנו יכולים להתמודד עם הרגל שאנחנו רוצים לשנות. מנגנון אחד אמרת, תקני אותי אם טועה. מנגנון אחד שתיארת זה אמרתי, הבנתי, או צברתי ידע, או... הבנתי את הלוגיקה שלי. משהו נכנס להכרה שלי, שהגעתי שזה לא טוב לי. וההבנה הזאת הגיעה לרמה מספקת כדי להניע אותך לעשות את הצעד שהוא לא קל, תמיד, לשנות את ההרגל. הדבר השני שאמרת, זה מצאתי תחליף. בריא יותר, שמתאים לי יותר. בואו ניקח את שני האלה. אני חושבת שבעניין העוגות, התחליף שמצאתי היה לחם עם ריבה. אז כנראה שזאת הסיבה לזה שזה לא ממש הצליח לי. זאת אומרת שהתחליף לא מספיק שיהיה תחליף, אלא שהוא גם באמת יקדם לקראת המטרה. מצוין. אז אם עכשיו אנחנו עומדים בצומת, אוקיי, אנחנו עוד לא הגדרנו מטרה, אבל בהנחה שאנחנו יודעים כרגע מה המטרה, כי אמרת, פניתי אליך כי אני רוצה, תחזרי מה אמרת? אני רוצה לרדת במשקל. אני רוצה לרדת במשקל. זה שאני רוצה לאמץ אורח חיים כזה שאני אוכל להמשיך איתו הלאה, ולא שהירידה לא תהיה חד. את רוצה לרדת במשקל וגם שתוכלי לשמור על אורח החיים. לשמור על זה בהחלט. אוקיי, איך נדע בסוף ה3 חודשים שזה יצליח? אנחנו רוצים איזשהו מדד, את יודעת, מדיד. בתום 3 חודשים אנחנו נדע לפי המשקל. בתום חצי שנה נדע אם באמת לקחת את זה לחיים. מה היא חשב הצלחה בתום 3 חודשים? 5 קילו. 5 קילו, את מרוצה מזה? כן. 5 קילו ומעלה זה מטרה מכובדת בעינייך? חשבתי על 10 קילו לאורך שנה. אוקיי. אז 5 קילו על 3 חודשים הראשונים. אז אנחנו מגדילים עכשיו ל3 חודשים, כי זה התהליך כרגע שהגדרנו. אנחנו אומרים, אני רוצה לרדת. כן. לרדת 5 קילוגרם. אוקיי. ללמוד בדרך, לרכוש את הכלים לשמור לאורך זמן. אוקיי, ובואו רק נסיים את זה עם איזושהי חוויה. איך זה מרגיש לרדת 5 קילוגרם? איך תרגישי שתדעי? תנסי לראות את עצמך עכשיו 7 קילוגרם פחות, בעוד 3 חודשים, איך את מרגישה? כיף, קל, חתיכה. להרגיש, איך זה מילה אחת? להרגיש? נהדר. נהדר, מעולה. אוקיי, אז אני רוצה לרדת 5 קילוגרם, לדעת לשמור על זה ולהרגיש נהדר. בסדר? נפלא, כן. כשאת חושבת עכשיו על המשפט הזה, מה את מרגישה? יאללה. מרגישה, כשאת שומעת את המשפט הזה, מה זה עושה לך? אני אומרת, זה מכניס מוטיבציה. את מתחברת לזה? לגמרי. לגמרי. בטח. זה משמח אותך המשפט הזה? את יכולה, את רוצה לשנות אותו? לא, לא. אוקיי. ממש מצוין. אוקיי, אז יש לנו את המטרה. כן. בואו נחזור לצומת שעמדנו בה. אנחנו דיברנו על ההבנות ואנחנו דיברנו על תחליפים. נכון. אם עכשיו את צריכה ללכת לאחד הכיוונים שיקדם אותך כרגע, הכי מהר לכיוון המטרה. אנחנו נכסה את כל התמונה, אבל כרגע בחירה. לאיזה צום, לאיזה פינה, לאיזה דרך את הולכת. מה את צריכה כרגע? הבנה? תחליפים. תחליף. כן, אני חושבת שאני מבינה די טוב. אמרת, החלפתי ללחם עם ריבה. כן. אוקיי. את יודעת, כשאני שומע לחם עם ריבה, זה בערך נראה לי כמו גאה. איזה לחם זה? לחם דגנים. לחם מלא. לחם מלא. את החלפת, כי בעוגה מה היה לנו איזה קמח? קמח לבן. קמח לבן. אז החלפת קמח לבן. וקמח מלא. שרק לצורך, בשביל לסבר את האוזן,
זה 1, ברמת איכות מ-1 עד 5, כדי שאומר 1, כמו סוכר אבל, שיש גם אותו בטח יש שם, אוקיי? אז יש לנו 1 ועוד 1, 1, 1, אוקיי? החלפת 1 ב-4.5-5, שזה הלחם שעור, זה הלחם החיטה מלאה. בהנחה שזה באמת הלחם האמיתי, the real thing. אז יקפץ דרמטית. את מה? את רמות האיכות. את האיכות, אוקיי? כלומר, אם אני לא רוצה עכשיו, זה לא הזמן עכשיו להיכנס לתיאוריה, את יכולה לאכול 200 קלוריות של עוגה, את יכולה לאכול 200 קלוריות של לחם עם עוגה. מבחינה תזונתית זה אותם 200 קלוריות, לכאורה. אבל יש לזה השפעות. ה-200 קלוריות של העוגה, יש לך חלון הזדמנויות של 20 דקות לשרוף אותם, שאם לא יצאת לריצת ספינינג או לאיזה אימון אירובי פראי עכשיו, אז כאן סביר להניח שלא שרפת אותם, ואת האקסטרה שלא שרפת, נכנס לך לתוך מאגר השומנים. לעומת זאת, את הלחם עם החיטה מלאה, קיבלת חלון הזדמנויות של 3-4 שעות, שהרבה יותר קל לשרוף 200 קלוריות במשך 3-4 שעות, אז יישאר פחות עודף מזה בסוף החלון הזדמנויות, ולכן פחות מזה ייכנס לשומן. אבל אם התרגלת ללחם, אוקיי, אז בעצם אתה אחרי 20 דקות לא מתחילה לסבול, אני רוצה עוד, אוקיי, כי זה ממשיך, הקל לי ונעים. אז איזה תחליף למה אנחנו מחפשים? מה יכול להיות הדבר הבא ש... את אומרת שאת מכירה את התיאוריה ואת יודעת מה לעשות? זה עניין של יישום? זה לא רק. יש שם משהו שאני לא רואה, שזה גם כתב לך. יש לי נקודות עיוורון. יש משהו שאני עושה שאני לא רואה, אבל אני לא יכולה עכשיו במבט לאחור לזהות אותו. יכול להיות שזה קשור לזה שאולי בסופו של דבר אני אוכלת 2 ארוחות בערב במקום 1, משהו שם, שקשור לסדר יום שאני לא רואה אותו. זה המקום שאני לא רואה. המקום שאני כן יודעת עליו זה שהרבה פעמים כשאני מנחה, או אם אנחנו נמצאים במפגשים של המנחים, ויש צורך בהתקרקעות, כי אנחנו מאוד שם או מאוד ברגש, צריך להתקרקע. אז באמת, עוגות או עוגיות או מה שבא ליד, כזה בשביל להרגיע את זה. מתי זה, באיזה רגע זה ההתקרקעות? בהפסקה. אוקיי. או כשזה נגמר. את מנחה? או כשאני מנחה. כן. או כשיש לנו מפגשי הנחיה שהם מאוד סוערים או רגשיים, או עושים עבודה רגשית, ואחרי זה יש ממש צורך להתקרקע. מרגישה עבודה רגשית. כן. מובן. כן. מעורבת רגשית, זה מסעיר, זה מרגש. לא רק, זה גם אחריות, זה גם להחזיק את זה, זה להרגיש את זה, זה המון אנרגיה. אחריות. גם. זה סוג של עומס. כן. זה לחץ. כן, סוג של. כן, כן. אחריות זה לחץ. כן. לחץ שזה יהיה מפגש טוב. לא סתם קוראים לזה כובד האחריות. נכון, כן. נכון. כן. כן. אוקיי, אז כשאת מנחה יש לך אחריות, סלש לחץ. זה לא מילה שלילית. לא, בסדר. אז נניח בהפסקה, אני כן ארוץ לשולחן ואוכל עוגיה עם הקפה. אז את אומרת שאני מנחה, או כשיש לנו מפגשי מנחים, כשיש הרבה רגש, הרבה חוויה, והרבה אחריות, אז מה קורה? להתקרקע זה לא רגש. תחליפי את זה עם רגש. עם מה? להירגע. להירגע? להירגע. אוקיי. מעולה. מעולה להירגע. אוקיי? אנחנו דיברנו על עומס, על אחריות, על לחץ, ודיברנו על אוכל כתשובה, אוקיי? שמרגיע. בעצם את אומרת פחמימות, ואת מתכוונת לזה שהפחמימות ירגיעו אותך. שהרבה פעמים הייתי מרגישה פשוט צורך לאכול לחם. כן. לחם, פיתה. כן. עוגה, משהו כזה. וזה בעצם להירגע, להרגיע את הסער, מה שיש שם. נכון. מה כרגע
את יכולה לקחת כרגע לצעד יישומי? בנושא של נקודות עיוורון? אני חושב, אולי יש לך משהו אחר שאת רוצה לעשות. אני חושבת שלהיות יותר בערנות באמת לדרך שאני אוכלת, כי היא לא קבועה והיא לא... מה? יותר בערנות? לא, אני מתכוונת כאילו לבדוק את זה, כי אני לא יודעת, אני יכולה לרשום את זה. יכולה? נכון שאני יכולה. כבר אמרו לך שאתה קרצייה. כן. ככה הוא מפגש שאני שואל. אני ארשום. את רוצה לרשום? כן, זה נוח לי. כלי של כתיבה, כאילו, לרשום דברים זה נוח, זה בסדר. כן? כן. זה לא קל, זה כל הזמן, את יודעת, זה צריך יומן ולחזור לשם, ושזה יהיה מסודר, שאני אחר כך תוכלי גם להראות לי. השאלה באיזה רזולוציה, זה לא חייב להיות כזה, זה יכול להיות... באיזה רזולוציה את רוצה להראות לי, עד כמה את רוצה לשתף אותי. כלומר, את יודעת, עיוורון, אולי זה יעיר לך, יכול להיות שאם אני אראה משהו, אז אני אוכל גם לעזור לך להעיר לך, מהצד. יש לך רעיון אחר? איך לראות את הנקודות האלה? אפשר להסריט, אפשר לצלם, או אפשר לכתוב, או אפשר לדבר על השמקול, אבל לתעד כי הזיכרון הוא לא מתעתע בנו. לתעד, ואם כבר מתעדים ורוצים לערב גם את המלווה, אז שהתיאור יהיה מוחשי. כלומר, אם מישהו מצלם לי מנת אוכל, אז הייתי רוצה שליד זה יהיה איזה כפית או היד שלו שאני אקבל קנה מידה למשל. אם מישהו אומר אכלתי אורז, אז שאני אקבל איזשהו מושג לגבי כמה אורז אכלת, כי אחרת אני מאבד פה אלמנט מאוד חשוב. אולי זה בכוסות, אני לא אוהב שקילות, אני לא אומר שזאת דרך חיים, זה כרגע כלי שאנחנו הולכים להשתמש בו כרגע, רק בשביל להעיר נקודות עיוורון. באמת צריכה להיות איתך, צמוד אלייך, כמו שאת מוזיקה את הטלפון, ברמה של לפחות כמה ימים, מבינה? פשוט כמה ימים כדי לתת איזושהי אינדיקציה לעצמך, אם תרצי גם לי, שזה יהיה הכי אמין שיכול להיות, שזה יהיה אינדיקציה, זה לא שיפוטי, זה לא, אף אחד לא נותן לך ציון, את יודעת, זה רק בשביל לראות משהו. ככל שזה יהיה יותר מדויק, זה יהיה יותר, פנס יהיה יותר טוב.